שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני חול המועד. כידוע, יש סימן שלם בשולחן ערוך שעוסק באיסור של גילוח ותספורת בימי חול המועד. שאלה נשאלת, הרי מלאכות שהן מעשה אדיוט, זה לא מעשה אומן, לצורך המועד מותר. אנחנו מבשלים בחול המועד, אנחנו נוסעים לצורך בחול המועד, מדוע לא אסור לנו להתגלח? אלא רבותינו גזרו שלא ייכנס אדם לרגל כשהוא מנובל. מה זה מנובל? אדם צריך לפני החג חייב להסתפר או להתגלח, אם הוא רגיל להתגלח. מדוע? זה לא כבוד החג שאדם נכנס, שיש עליו שערות ונראה כזה לא מכובד. זה נקרא בלשון רבותינו מנובל. לא מנובל במובן השלילי, שאומרים אדם אתה מנובל. רע, לא, ניבול זה דבר שהוא כיעור, זה לא יפה, זה לא כבוד החג, חג צריך להיות שמח. כיוון שזה כך, אמרו רבותינו, אדם עסוק בהכנות לחג, הוא יגיד, חול המועד ארוך, מה יש לי לעשות, אני לא עובד, אסור לעבוד בחג, אז אני אתגלח ואסתפר בחג. אמרו ככה, ואז תיכנס ליום טוב שאתה מנובל. לא, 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 תדע לך, אם אתה לא תתגלח, לא תסתפר לפני החג, יעשו לך להתגלח ולהסתפר בחג, ואז אתה תישאר יותר גרוע, ואז זה יניע אותו לרוץ להתגלח, להסתפר לפני החג. לכן, אסור להתגלח בחול המועד. גם מי שרגיל להתגלח כל יום, חול המועד אסור. בעזרת השם, מוצאי יום טוב, שני, אחרי שמחת תורה, אדם יתגלח, יסתפר מה שהוא רוצה, אין בזה, אבל בחג, זה איסור של רבותינו, ואנחנו כמובן מקפידים בכל, גם מי שרגיל, גם מי שלא הספיק לפני החג, שניהם אסורים בתספורת וגילוח. תודה רבה וכל טוב.